חמש בבוקר, טיול בוקר עם הכלבה, 5 קילומטר בריאים, והזדמנות לחזור בראש על כל מה שמחכה הבוקר. אנחנו מתאמנים הבוקר במספר מקומות שונים. למה? משום שאנחנו עושים עבודה ספציפית, וכל מי שהולך להם סיירות ולגיבוש מטכ"ל עובד בנפרד איתי. בחולות, סכים, זחילות, כל מה שצריך. כל מי שהולך לגיבוש העתת, עובד על החוף, עבודה ספציפית לגיבוש, אותו קנה לגבי טייס חובלים. וכל מי שאין לו גיבוש כרגע, עובד על היסודות. זה הרעיון. כל אחד עובד בהתאם למה שמחכה לו. אז אנחנו נמשיך בטיול כרגע, נפגש אחרי זה בדיונות. ביי. אז שעתיים אחרי, 7:00, סימולציה ליום סיירות. תזכרו, יום סיירות זה 1.5 שעות. אוקיי, מי שעושה באוקטובר, מגיע ביום הראשון, עושה מיון ריצת 1,000 מטר, לפעמים 1,200, בדרך כלל 1,000, והולכים לישון, קמים באמצע הלילה ככה, ב-4 בבוקר, 3-4 בבוקר, ואחרי זה עושים את היום סיירות, ממש על הבוקר. תכלס, היום סיירות, כמו שאתם רואים, פה את החבר'ה מתאמנים, 3 תחנות של בערך 25 דקות, 30 דקות כל תחנה. זהו, זאת אומרת, מי שחושב סימולציה צריך לעשות יום שלם או משהו, ממש לא. בסדר? סימולציה יום סיירות, 1.5 שעות, וזה מה שהחבר'ה עוברים פה, דוקרים בדיוק אחד לאחד, מה שמחכה. מעבר לזה, תזכרו עוד דבר חשוב, לא לעשות כל יומיים סימולציה, כי אנחנו רוצים לפתח את היכולות, את הסבולת לבריאה, את הכוח ברגליים, את כל הבסיס שעליו מתבצעת הסימולציה. זאת אומרת, מספיק לעשות פעם בשבוע, שבועיים, אימון כזה, אחד לאחד, והשאר, 2-3 אימונים נוספים, לפתח את הבסיס. בהצלחה.